אראה לכם, זאת חברה שלי תמר, איך לעשות תרגילים של קרב מגע, גם בעיטות, גם 360 מעלות, גם הגנה מבעיטות בצליפה, וגם הגנות ידיים, וגם הגנות בעיטות. עכשיו אנחנו נציג לכם דוגמה להגנות בעיטות. אנחנו נעשה בעיטת צליפה ונראה לכם את הדוגמה הכי טובה שאפשר להגיד. הנה. היד שלי כאן והיא נותנת את הבעיטה, ואז אני עושה ככה. עכשיו אני אעשה לה. היא מגנה מלמעלה ונותנת לברך שלי. עכשיו נעלה לכם 360 מעלות. הנה דוגמה. עכשיו אתה עושה לי. זה יהיה התרגיל האחרון להיום, חניקה מלפנים. ואחרי זה אני אגיד לכם איפה החור נמצא, ואת המורה ואת כל הדנים שהוא עבר. קדימה. אז עכשיו אני אעשה לה. עכשיו אני אעשה לך. זה חמור חמור. יפה. זה הסרטון האחרון להיום, נתראה בפעם הבאה ונגיד לכם את המיקומים ואת כל הפרטים בפעם הבאה. יאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי. ביי. תודה רבה, זה הכל להיום.